רוצים לדעת יותר על רומניה? תישארו איתנו כדי להזין לאנדרי ציטרון. מידע שימושי חדשות טובות מיר מולדובה. ב-9 ביוני החברה חידשה את הטיסות מקישינב לבוקרסט וחזור לאחר הפסקה של שלוש שנים. הטיסות הישירות יופעלו בימי חמישי, שישי וראשון מדי שבוע מנמל התעופה קישינב לנמל התעופה הבינלאומי אנרי קואנדה אוטופן ולהפך. מולדובה סגרה את כל המרחב האווירי שלה מסיבות ביטחוניות ב-24 בפברואר, היום שבו רוסיה פלשה לאוקראינה. נמל התעופה הבינלאומי של סיביר שבמרכז רומניה מכריז על טיסות ישירות ליעד האקזוטי הקרוב ביותר לרומניה, הישקיאטוס, ביוון. בעונת הקיץ, כלומר בין 11 ביוני ל-24 בספטמבר 2022, יופעלו טיסות בימי שבת. בנוסף ליעדי הנופר שכבר הוזכרו, אנטליה והורגדה, טיסות המופעלות על ידי אייר בוקרסט, רשת הקווים שזמינה מנמל התעופה הבינלאומי של סיביו בעונת הקיץ 2022, מחברת ישירות את העיר סיביו ל-18 יעדים. מינכן, טיסות המופעלות על ידי לופטנזה. וינה, טיסות המופעלות על ידי אוסטריאן איירליינס. שטוטגארט, טיסות המופעלות על ידי בלואר. דורטמונט, פרנקפורט האן, קרלס רואה באדן באדן, לונדון לוטון. מדריד. ממינגן, נירנברג, טיסות המופעלות על ידי וויזר, בילונד, בולוניה, בריסל שארלרואה, קורפו, דבלין, ליברפול, מילאנו מלפנסה, ונציה טרוויזו, טיסות המופעלות על ידי ריינר. מלבד זאת, חברת התעופה במחירים מוזלים ריינר השיקה קו חדש מנמל התעופה הבינלאומי של סיביו לווינה, אוסטריה. הטיסות בקו סיביו-וינה מופעלות בתדירות של פעמיים בשבוע, בימי חמישי וראשון. חברת הטיסות במחירים מוזליים וויז-אר מכריזה על השקת קו חדש מבוקרסט לארהוס, העיר השנייה בגודלה בדנמרק. הקו החדש יופעל פעמיים בשבוע, בימי חמישי וראשון, החל מ-29 בספטמבר. ארהוס היא העיר השלישית בדנמרק שוויז-אר מחברת לבוקרסט, אחרי קופנהגן ובילונד. הטיסות מתוכננות להתבצע לאורך השנה כולה. ההודעה מגיעה זמן קצר לאחר הקצאת מטוס חדש והכנסתם של שני קווים חדשים ליוון ואיטליה. יחד עם הקו החדש, וויזר מציעה כעת 57 קווים בעלות נמוכה מנמל התעופה הבינלאומי הנרי קוואנדה אוטופן שליד בוקרסט.